טעימה עיוורת! איתי? שווית כאילו? טוב, אז היום יש לנו את מבחן הביסלים. יש לנו פה ביסלי של אוסם המוכר, ויש פה עוד ביסלי שנקרא קרנצ'וס. אני לא מכירה את החיקוי הזה, אני לא יודעת איך הוא, ומעניין אם אני אזהה אותם. נתחיל בראשון. הרחתי. זה נראה לי ביסלי גריל, אבל ממש בא לי לבדוק אותו מולו. בוא נראה. זה החיקוי. זה החיקוי? אני לא יודע אם זה החיקוי. זה החיקוי. נמשיך לביסלי הבא. אוקיי, זה ביסלי פלאפל, אבל אני אפתח את השני כדי להבין מה זה מה. זה מבלבל, זה ממש מבלבל עכשיו. זה הרגיל. לא? זה לא הרגיל? לא. וואלה, אם זה יותר זול אז אני אקנה את זה. תראו, לפי הצורה זה אמור להיות ברבקיו. זה לא הברבקיו הרגיל שאני מכירה. אני חייבת ממש לבדוק את השני כדי להבין אם אני צודקת. זה הרגיל. תודה שצפיתם, היה לי כיף. תעשו לייק, שתפו, ניפגש בפעם הבאה. סבבה אני.